היי בנות, בוקר היי, טוב כלנית. בוקר טוב. אז כלנית חזרה למילוי ואני סופר מתרגשת שאני הולכת לעשות לה פרפרים. זה משהו שלא יכולתי לעשות כי לפני חודש וחצי, חודשיים, כי מי שצפתה בסרטון שלי שהייתי בטיפול נמרץ עם חיידק טורף, אני אשים לכם קישור למעלה. אז סוף סוף לעשות עבודה כזאת זה קשה, אבל אני מקווה שאני אתגבר על זה ואני אשתף אתכם בסרטון הזה. אז יאללה, בואו נתחיל. Take a moment right here. Feel it like it's all gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair. Going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. אני קודם כל ממלא את הפרפר שאני הולכת לצייר למעלה. אני ממלא אותו בצבעים ואני עושה שני סוגים של פרפרים. אתן רואות, זה שימוש באבקות אקריל. אתן יכולות לראות פה, כבר עשיתי את הפרפרים הראשונים ועכשיו אני עושה את השניים ביד. אז למלא בצבע של האבקה, אני קצת מנצנצת ואתם תבינו יותר כשאני אתחיל לצייר למעלה איך זה נראה. בעצם פרפרים באקווריום, לא מדבקות ולא רק ציור, אלא שימוש באבקות אקריל. אני לא זוכרת אם העליתי סרטון כזה בערוץ, כי בערוץ יש מעל 500 סרטונים, ואם העליתי זה באמת מזמן מזמן, אז אני באמת לא זוכרת. אז אמרתי, כלנית היה לך חשק לפרפרים, אמרתי אוקיי, אז אני אצלם במידה ולא העליתי. אז שיהיה לכם גם את זה למי שמתחשק. אוקיי, זה הראשון. השני אני עושה אותו קצת שונה. אני עושה אותו עם שני כנופיים. זאת הראשונה. ואותו אני באמת מנצנצת. הנה הכתום של הנצנוצים. אוי, כמה אני חולה על בלינג, אתם גם בטח אוהבות מאוד. והכנף השנייה. אני תמיד אוהבת לערבב צבעים, אתן רואות? זהו, ומה שאני עושה, אני בונה מעל באבקת אקריל שקופה, משייפת את הכל, ואז מציירת את הפרפר, כשיש לי את הבסיס למטה. אז מה שאני עושה, אחרי שכבר שמתי את החומר, אני בסך הכל תוחמת ומציירת את הפרפר. בצורה הזאת.
שומעים את השיחות שלנו, זה בסדר. עדיף שלא ישמעו את השיחות שלנו. אין, אין, קלנית. אחרי 12 שנה יש כאן רמת פתיחות שעדיף שאנשים שהם בחוץ לא יגיעו. כן, כי רואות את זה גם נערות צעירות. ממש. לא, אבל אין ספק, התגעגעתי, התגעגעתי לידיים, התגעגעתי. ולשן פקט. אני חושבת שאני אקרא לסרטון הזה תודה לשם. ממש תודה לשם, ופרפרים מסמלים חופש. את לא מבינה. חופש, חירות. את לא מבינה איזה אושר בשבילי ש... יכולתי לחזור לחיים, לעבודה, ובאמת, את זוכרת שביקשת, הבאת לי דוגמה של אבסטרקט, ואמרת לך, קלנית, הידיים שלי רועדות עדיין, אני לא יכולה לעשות. נכון, זה היה קשה, איך פתאום מורח רק לק, ועוד למי? כן. ולהיית סבלנית. בטח, מה זאת אומרת? קודם כל, אנחנו בני אדם, לפני שאת באה לשרת עבורי משהו. זה באמת היה גם עניין של זמן. לא, יש אנשים שמרימים ידיים ומתיישים, זה תהליך ארוך וקשה, והרבה כוחות נפשיים, זה לא נכון. האמת שצריך הרבה... זה נגמר הגבח, מה מלך משפחה לדאוג לו? האמת שצריך הרבה אמונה. הרבה אמונה, תקווה, אופטימיות. כן, הרבה אמונה בשם, שאת תחזרי והכל לטובה, גם הדבר הנורא שקרה לי, שבאמת שרדתי בנס. ממש. לא להאמין איך בן אדם היה שבר כלי וכאילו כלום לא קורה. לא להאמין איזה נפלאות. כן. איך השם מקים אותנו תוך שנייה על הרגליים. תוך שנייה, כאילו, וכבר בואי בינינו, את כבר בראש שלך מאחורי זה. את כבר פה. את חיה את זה. כבר לא חיה את מה שהיה. זה כל היופי בתהליך הזה. שברגע שאתה רואה על הרגליים, אתה מבין כמה כוחות יש בך. אתה מעדיף כבר לשכוח את מה שהיה ולהתקדם הלאה, לא ככה? כן, אבל את יודעת, ההתאוששות וההחלמה עדיין לא קלה. לא, זה לא קל, יש לזה המשך כמובן. כן. זה לגמרי מעודד אותך. אבל את יודעת, כל חודש שעובר, אז את מתחזקת יותר. וגם נפשי, כאילו עברת חוויה כל כך טראומטית, שאת את לפעמים אני מתעוררת בבוקר, אני אומרת, יו אלוהים, תודה שאני מורידה את הרגליים מהמיטה. את לא מבינה, קלנית, איזה כאב לב לזה, למישהו שהוא בריא ואין לו כלום, ופתאום ביום אחד. ראית סרטון של שר פיטנס? כן. אז זה, בדיוק אותו דבר. זה בדיוק מה שקרה לה. כן, היא נכנס לה גם חיידה. מה, כשראיתי את הסרטון שלה, וואי, התחלתי לבכות, למה? ממש היא הזכירה לי את עצמי. כן, כי גם היא התרסקה בגלל חיידק. כן, היא הייתה בבית חולים אחרי לידה. מפחיד זה. מאוד. כמה חיידקים ווירוסים יש לנו באוויר. אז מי שהיא סיפור הצלחה לפני הקטע הזה, היא עוד יותר סיפור הצלחה אחרי מה שהיא עברה. היא עוד יותר מחזיקים ממנה עכשיו. בטח. מה המקום הזה. בטח. צריך לטרוף את עצמך בגלל, כי זה מקום שוב פעם על הרגלים. צריך לעשות איזה, לא תימסית, אבל איזה מסיבת הודעים. זהו. אני שמה נקודות לבנות, גדול, קטן, גדול, קטן. כשאני נכנסת פנימה, אני שמה את הקטנים יותר. ואז אני לוקחת עוד פעם, אני מתחילה עם הגדול, אני עוברת עליו, ומתחילה בעדינות. גדול וקטנים, לאט, לאט. לא למהר, בציור תעבדו לאט לאט, לא להיות בלחץ.